Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-33 של המשפט. מר בך. כבודכם, כפי שאמרתי הבוקר, אגיש תחילה מספר מסמכים אשר יש להם קשר ישיר עם העדות אשר שמענו אותה הבוקר. המסמך הראשון הוא מספרנו 1349, דין וחשבון של רטקה מיום 11 לשביעי 42 על ישיבה בה השתתפו דניקר, היינריכסון, רטקה עצמו וצרפתים, לגי ואחרים. וכאן בנקודות אשר מכילות את נקודות ההחלטה שבאותה ישיבה, אני מפנה את תשומת לב בית המשפט קודם כל לסעיף 2, בו נאמר, יש להעביר את העצורים לוולודרום דיבר. המדובר הוא במבצע המעצרים אשר יתחיל ביום חמישי 16 ליולי 42. ואחר כך נקבע בסעיף 6, לעת עתה יש להעביר גם את הילדים לוולודרום דיבר, בו תטפל בהם העזרה הסוציאלית. כתום מבצע המעצרים על ההתאחדות לטפל בילדים אלה. בית המשפט ישים לב שכאן הנוסח שונה מאוד מהמכתב שאותו רטקה כתב לאייכמן על אותה בעיה, כאשר שם הוא אומר שהילדים לא צריכים להיות ביחד עם ילדים אחרים ושגם היוניון אין להם אפשרות אלא לטפל ב-400 ילדים ולכן אין כל אפשרות לטפל בילדים אלה. כאן בנוכחות הצרפתים מדובר בצורה כזאת. כן, איזה מספר קיבל? תו 440. המסמך הבא הוא 1165 שלנו. רטקה מודיע על תוצאות הפעולה מה-16 ליולי 42. הוא מודיע שנעצרו כ-3,000 גברים, כ-5,000 נשים וכ-4,000 ילדים. הוא מסיים את המכתב שלו אל הרייכssicherheitshauptamt, כתוב כאן 4D4, אבל זה בטעות, כנראה זה צריך להיות 4B4. נראית, טעתה שם המזכירה, וכתוב בסוף, כיוון שבמשך מבצע המעצרים מספר ניכר של ילדים נתפסו גם כן, וכפי שמסתבר מתעוררים קשיים ביחס לאחסונם לתקופה ארוכה יותר, מתבקשת שנית החלטה אם אפשר לגרש את הילדים עם המשלוחים הקרובים. תו 441. עכשיו מספרנו 712.
הפעם מכתב חתום על ידי ענת, אחד מעוזריו של דניקה, L4B4, Reichssicherheitshauptamt, מ-11 לאוגוסט. מדובר על שילוח יהודים לאושוויץ, כאן גירוש ילדי יהודים. הואיל וחלה הפסקה זמנית במעצר יהודים, יש בדעתי להביא לידי שילוח החל ב-17 לאוגוסט 42 את הילדים המאוחסנים כעת במחנות פיטיביה ובון לרולנד. אני מבקש הודעה דחופה האם ובאיזה אופן יוכל להיעשות השילוח. וכאן ישנה הערה בכתב יד. למטה בהעתיקים זה לא יצא כל כך ברור, אני חושב שבמקור זה יהיה יותר ברור. שנאמר כאן RSHA הורתה כבר להודיע במברק מן השביעי לשמיני, גהיימ רייכסאכה, כי ניתן לכלול בשילוח ביחס מתאים ילדים, וכן יהודים חסרי נתינות בלתי כשרים לעבודה. אולי אדוני יצרף לנו תדפיס של ההערה הזאת, נדמה שקשה מאוד. כן, יש פה תדפיס, פשוט התדפיס לא יצא היטב על בעברית, כן. בעברית זה ישנו, בעברית הדבר ברור. טוב, זה תו 442. עכשיו, על המכתב הזה ישנו מברק סופי של גונטר, 4B4, חתום גונטר, SS שטורמבנפירר, שבו נאמר, הילדים היהודיים הנמצאים במחנות פיטיביה ובון לרולנד, אפשר לחלקם לאט לאט בין המשלוחים המתוכננים לאושוויץ. משלוחים של ילדים בלבד אין בשום פנים לבצעם. לאט לאט, nach und nach, בהדרגה, כן? כן, אדוני. Nach und nach auf die vorgesehenen Transporte nach Auschwitz aufgeteilt werden. כן. תו 443. ועכשיו מספרנו 1216 מיום 14 לאוגוסט 42. רטקה מודיע ל-Reichssicherheitshauptamt לידי אוברשטורמבנפירר אייכמן. ב-14 לשמיני 42, שעה 8:55, יצאה רכבת המשלוח מספר כך וכך את תחנת היציאה לבורג'ה דרנסי בכיוון לאושוויץ, ובאה בסך הכל 1,000 יהודים, וביניהם ילדים זו הפעם הראשונה. חוג הנעצרים מתאים להנחיות שניתנו. חתום רטקה. תו 444. העתק מהמכתב הזה כמובן גם לאורניינבורג וגם למחנה הריכוז אושוויץ. המסמך הבא הוא המסמך שלנו 1224. דוח של דניקה, ענייני הדיון בשביל השיחה עם מזכיר המדינה הצרפתי בוסקה. במבצע המעצר של יהודים מחוסרי נתינות שבוצע לא מזמן בפריז נתפסו רק כ-8,000 מבוגרים וכ-4,000 ילדים. אבל מצד מיניסטריון התחבורה של הרייך הוכנו בינתיים רכבות לשילוחם של 40,000 יהודים. הואיל ושילוח ילדים עדיין לא ניתן לביצוע, היה לפני שזה התחיל להתבצע, הרי מספר היהודים המוכנים לגירוש אינו מספיק בהחלט.
לכן יש להתחיל מיד במבצע יהודים נוסף. לשם כך באים בחשבון מלבד היהודים בעלי נתינות גרמנית, אוסטרית, צ'כית, סלובקית, פולנית ורוסית לשעבר, אשר עד כה הוכללו כמחוסרי נתינות, גם יהודים בעלי נתינות בלגית והולנדית. אולם יש לצפות שסוג זה אינו מספיק מבחינה מספרית, לכן לא תישאר לצרפתים ברירה אלא לכלול את היהודים האלה אשר הוזרחו בצרפת אחרי 1927 או כבר אחרי 1919. כן. תו 445. רק עוד משפט אחד שהוא כאן חשוב, לבא כוח של בוסקה לגי הוסבר מספר פעמים על ידי החתום מטה כי מצידנו חושבים בוודאות לשלוח החל מ-1 באוגוסט 42 לעת עתה 10,000 יהודים מהשטח הבלתי כבוש. מי עשה את ההדגשות במסמך הזה? ההדגשות הן במקור. במקור? כן. מי שקיבל את המכתב אולי. כן, זאת אומרת לא... מי שקיבל את ה... זה יכול להיות שזה בשביל ה-BDS של קנוכן, שקיבל את הדין וחשבון הזה של דניקר, עשה את הקווים האלה, או מזכיר שלו, אלה כמובן אפשרויות שונות. המסמכים האלה נדפסו בצרפת. כן, בוודאי. נדפסו בצרפת. בוודאי. כי זהו למעשה דוח דין וחשבון פנימי על ישיבה מסוימת ועל שיחה מסוימת. לא, זה הכנה לשיחה עם הבוסקה הזה, כן? Sprechungspunkte für die Unterredung. כן, כן. אבל זה נתגלה בתוך תיקי הגסטאפו בפריז. המשרד של דניקר. במשרד של דניקר, רטקה, ברונר, הם היו כולם באותו משרד. בנסיגה הגרמנית הם השאירו את התיקים? המסמכים, התיקים האלה נתפסו כמעט בשלמותם. מסמך הבא שלנו מספר 228. אני ספרתי יותר מ5 מסמכים בינתיים. לא יודע, החמישה... אז זאת הייתה קבוצה אחת. הייתה קבוצה בקשר לילדים. אני אצטרך עוד להגיש מספר רב של מסמכים בקשר לפרשת צרפתית. כן. אז אחיין יש הרבה. השתדלתי מאוד למיין אותם, אבל אלה הם מה? באמת... השתדלתי מאוד לצמצם, אבל אלה הם... אני רואה מה צפוי לנו, אני מביט על השולחן שלכם. אנחנו בכל אופן אין אנו נוטים לנקוט באמצעי הסוואה. הפעם לא הייתה כל כוונה בכך. לכן, מה זה מה שאדוני... כאן... 228 שלכם. כאן שטורמבנפירר ורגierungsrat זור, אחד מעוזריו של אייכמן, ב-4B4, כותב אל דניקר ומבקש לנקוט באמצעים למנוע יציאת יהודים מהשטח הבלתי כבוש של צרפת. המדובר הוא כאן על איזו ידיעה שהגיעה לברלין, שיהודים דרך ספרד מגיעים לאמריקה, כנראה מהשטח הבלתי כבוש של צרפת. לכן דניקר מתבקש לעמוד על המשמר ולמנוע המשך נזילה כזאת. זה תו 446. בך אנחנו אמרנו ראשי פרקים, זה אמנם אמרנו לפני הרבה ימים, אבל זה עדיין עומד. ולא כל מה שתורגם צריך לקרוא, שצריך לראות את הדבר בכללותו. אני משתדל להישאר לא, אינני באמצעות חושב ההנחיות. שמשתדל די, כל הכבוד. תו 491. המסמכים הבאים, כבודכם, נוגעים למונקו, וכאן אולי אומר את תוכנם של כל המסמכים הבאים בשני משפטים. אולי אפשר אפילו להגיש אותם ביחד ושיקבלו מוצג אחד, מספר אחד. זה
390 שלנו, 392 שלנו, 393 ו-966. הנאשם נסע למונקו, ושם נודע לו שיש שם עוד 15,000 יהודים. הוא מדווח ומבקש מיד שאלה יגורשו. משרד החוץ מברר את הדבר ומגיע למסקנה, על פי הנתונים, שיש שם רק 1,000 יהודים. כותבים לאייכמן ואומרים, איך זה ייתכן? הידיעות שלנו אומרות שיש שם רק 1,000 יהודים. משיב הנאשם ואומר, שוב פעם, שאין זה אפשרי, אבל מתברר בסוף שבאמת יש שם רק 1,000 יהודים, ואז גונטר כותב מכתב ומבקש לפחות את אלה לגרש מיד. 390 שלכם יהיה תו 492. .392 יהיה תו 493. ו-393 יהיה תו 494. לא קיבלת? כן, קיבלת. רגע. רגע לפני שאתה מגיש יותר, לפני שמתבלבל. זה ככה, 393. רגע. זה גם מוקש. לא טוב לעשות את זה ככה, מרבח, אני מתבלבל. אני מצטער, הכוונה הייתה טובה. כן, כן. כן, בבקשה, ימשיך. מה? 966. איפה 966? קיבלת 966. מתי? עוד לא. נוציא את זה ביד, כן? כן. עכשיו 966 זה תו 495. המסמך הבא, כבודכם, אחד המסמכים האופייניים. 665 שלנו. נודע לנאשם באופן סודי כי בשוויץ מנסים להשיג בשביל יהודי בשם גולוב נתינות של מדינה דרום אמריקאית כדי לאפשר לו לצאת לחוץ לארץ. והיהודי הזה בטרנסי. אני מודיע זאת ומבקש לבדוק את העניין ולעצור מיד את היהודי גולוב ולצרפו ככל האפשר למשלוח פינוי למזרח למחנה איסוף אושוויץ. חתום אייכמן, אס אוברשטורמפפר. רק בגלל זה שבשוויץ משתדלים להשיג בשביל האיש הזה ויזה למדינה דרום אמריקאית. זה תו 496.
המסמך הבא, 1520, דיווח של רטקה אל הנאשם, אל 4B4, והוא מדווח שם שוב פעם על פעולות האיטלקים, על זה אינני רוצה לחזור, אבל הוא מזכיר יהודי בשם דונטי, אשר נמצא יחד עם האיטלקים בדרום, ואשר יש לו השפעה בין האיטלקים, ואשר כביכול עושה גדולות להצלת יהודים. ומספר, מודיע רטקה לנאשם, שנעשה ניסיון לחדור על ידי סוכנים גרמניים, לחדור לשטח האיטלקי ולחטוף את דונטי. אלא שהדבר לא הצליח. במיוחד היות ונמסרה הוראה לאור היחסים של אז שבין גרמניה ואיטליה לפעול בצורה זהירה ביותר. תו 497. המסמך הבא, 1220, רטקה מודיע על רכבת כמקודם של 1,000 יהודים, אבל סליחה, כבודכם, זה כבר ברונר. זהו דוח שכבר ברונר שלח אותו, והוא מודיע על הרכבת הזאת, והוא מוסיף מה הם מצרכי המזון אשר צורפו לרכבת. קמח, תפוחי אדמה, סוכר, קפה וכו'. אלא שהוא מוסיף ואומר, אני מבקש לא להשתמש במצרכי מזון רבי הערך עבור עצירי הקצת. כן, זה היה מזון מיוחד שלא היה בדרך כלל במשלוחים האלה, לא? אנחנו לא יודעים, כאן בדרך כלל זה לא מופיע בדוח, אבל שמא משהו מהמצרכים האלה ישמש את העצירים האלה, הרי מצאו לנחוץ להוסיף את ההסבר הזה. זה אגב יש לו מספר גם תו 37-309. זה תו 498. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.